אוקיי, אתה רוצה לדבר? אנחנו הולכים לבקר את ג'ואל בן סימון, מאושפזת בכפייה כאן, ביחד עם עורך דין. באמצע, אין מקום. ננסה להוציא אותם מפה. שמו לי צמיד. רגע. איי. זה הבית החדש שלנו. הבית החדש, אני הולכת להחליף עם ג'ואל את הצמיד. אני הולכת להיכנס במקומה, אני לוקחת את זה על עצמי, כתבה עיתונאית, תחקיר. כאן לורי שם טוב. מעניין עם לורי. אוקיי. אני עוד, אוקיי. איפה אנחנו, לורי? כאן שירותים. כאן שירותים. אנחנו מחפשים. בדרך לג'ואל. אני הולכת להתחלף איתה, אני הולכת לתת לה את הצמיד שאני קיבלתי. היא יוצאת החוצה, אני נכנסת. אוקיי, so we are looking for... יש שומעים תמיד שאני משוגעת. So we're looking for Joel. I'm going to pause it just in case we can't find him. Okay, Rega. Okay, we're coming to find Joel, who's been put into a mental hospital in the middle of nowhere, outside of Jerusalem. But you can see no city, ain't here. And we're trying to find a... Look, this is an amazingly quiet place. Huge security to get in. And I'm with Laurie Shemtov. And we're looking at you. Explain. Okay, what do you... יש כאן אפילו מגפון. אם אתה, אם איזה משוגע בורח פה, they're not very helpful. They don't tend to let you know where anyone is. שלום, באנו לבקר את ג'ואל. הדלת סגורה, אתה יכול לפתוח לג'ואל. פתוח. ג'ואל, פתחי, סגור. למה זה סגור? מאיפה, מפה? הבאנו לך עיתון, ליידי גלובס. הבאנו לך עיתון, שתקראי עיתון. מה, זה מחלקה סגורה, אנחנו כאן. פתחי לנו את הדלת. תראות אותה. מה יהיה? שלום, אתה יכול לצאת. אתה פה? עובד? כן, הוא עובד. הבאנו לך עיתון. חברה טובה, טובה, טובה. משפחה שלה. אחותי התאומה, רק אנחנו לא דומות. כן, משפחה. תודה. מי אתה? אני עבדה, אבל איך. נהנות. אני בא בשבילך. זאת אחותי התאומה, אבל היא גדולה ממני, אני גדולה, את גדולה ממני ביומיים. אי אפשר אבל לפתוח רק ישר. מה שלך? כאן זה המיקום, בוא נשב. שואל יקרה. תראה מה, הבאנו לך, אתה יכול להביא לנו ארבע קולה? ארבע פחיות קולה. מה, נכונה? אין לך נכונה פה? לא. את לא צריכה להיות כאן אפילו. אני לא מצליחה להבין. לורי, אני לא מאמינה. לא, לא צריך. לורי, איזה צירוף מקרים לבוא אותך פה. למה פה? זה שערוריה. זה, מה זה שערוריה? זה פשוט לא להאמין. תחתם עכשיו. אחרי. אז בסדר, זה פה, אני אקרא לרופאת פרמי לתחת. תביא לנו משהו לשתות אם אפשר, תודה. אני לא יכול, ביי, אבל אני יכול להציע. בסדר, תודה.
תודה. כן, הם באים מתל אביב, אם אפשר... לא, אין לי בעיה, לא היה לי כל, אני אורי, אין לי. מה? לא, מה? שגיליתי מסמכים על הפרימי, צריך להחכם את זה. אז הנה, סליחה לחשוב לו על איתי כוח. זאת שהרוגיה שג'ואל נמצאת כאן כשהיא לא צריכה, הוא רוצה שנחליף את הסרט שאני מתחלף, אני אכנס מקומך, אני אעשה להם פה שמות, אני תוך שבוע אני הופכת את כולם פה למי שהם בעצמם, הרופאים נראים כאן חולי נפש בעצמם, שהם צריכים טיפול. חבל לך על הזמן. הם נראים בעצמם שהם צריכים טיפול. רק כשתיתי שיש פה מצלמות. כן, אני רואה. הנה, היא חותמת לך, תפתבי אותה, איפה היא חותמת? רגע, להיות בא כוחי בעניין, אני אשאיר חתום. שחרור ממוסד. שחרור ממוסד, שחרור מאיתנים. שחרור? מאיתנים. מאיתנים, מאיתנים. שחרור מפה. ממוסד פסיכיאטרי. כן. אשפוז, אשפוז. אשפוז כפוי, כן. זה אשפוז כפוי, כי את נמצאת כאן במחלקה הסגורה בעל כוחך. דחו לכדורים לצוח. סירופ. סירופ. מה יש בו? לא יודעת... היא לא יודעת אפילו מה נתנו לה. זה עשה לי סחרחורות וטשטוש בראייה ו... זה היה לי סיוט. פעם אחת? פעמיים. כל יום? כל בוקר. כמו זה היה בצהריים כשהגעתי. תראי לי ביד כמה פלוס. וזהו, שזה מזרק ולתוך כוסית כזו עם מים. זאת אומרת, זה מאוד במים. 500... תודה רבה. הוא יכול להגיד. אתה יכול להגיד לי מה שמתפרפה שנותנים לו? הכל אני אביא, אבל אחרי ש... הנה איתות כוח. רגע, אני צריך את הרופא שידבר איתך. אני לא יכול להגיד, אבל... בסדר? תודה רבה. לא, אתם תשתו, אני... לא, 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 הגענו את זה בשבילך, סוף סוף נשתם לנו מים, רק שלא הכניס לנו שם איזה... מתן סירופ. סירופ. חולה עלייך, לא כי... איך אמרתי? את הנפש שלי הם לא ישברו לו. לא, אני לא ישברו. הם יכולים לפגוע לי בגוף, לפגוע לי ברכוש. את רוצה לדבר למישהו? יש לי טלפון, ג'ואל. את רוצה להתקשר למישהו? את יעל לא פגשת. לא, מי זאת? יעל גבאי? יעל גבאי? יש לי את הטלפון שלה, אני הבנתי שהעברת את המסמכים, הם לא בדבו לך מהמסמכים שלה, לא? לא נראה לי. לא נראה לי. לא נראה לי, כי אני לא בדקתי. לא בדקת, אוקיי. אבל לא נראה לי, לא, נראה לי שהם הניחו את זה ולא הספיקו עדיין לראות. את יודעת שתראה כאילו נתנו לך בוקס בעיניים. כן. שנתנו לי כאילו בוקס בעיניים. שראית אותך לפני שבוע, לא הייתה. אז בואי נגיד לך. את לא ישנה. אני לא יודעת אם זה לא הבחורה החמודה שניסתה להפר אותי, וכשבאה יעל גבאי הזדעזעה מהאיפור, ואני לא הספקתי, כאילו מהאיפור יצאתי אליה. היא אמרה לי, ג'ואל, זה זוועה איך שהפרה אותך. כשהלכתי, ראיתי, פשוט הייתי עמומה. שתפתי עם סבון, אולי לא הורדתי פה עוד את השחור. זה אפשרות, אבל אני מאמינה שהורדתי את הכל, זה לא איזה נפיחות. לא, זה נפיחות שהיא חוותה. גם של בכי. הייתי מדובר בסיפור מאוד ארוך, שיש פה שישה שופטים, אני מגדירה גם רשם הוצאה לפועל שהוא שופט בעצם, על שלושה דיינים שגנבו לי... לא, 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 ג'ואל, לא, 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 זה לא הסיפור. למה את פה? אני פה... למה כאן? למה הביא אותך לכאן? אני פה, מאחר וביקרתי, הלנתי במשרד המשפטים הארבע לילות, ואמרתי שאני רוצה לראות את שרת המשפטים. עד שאני לא אראה אותה, אני לא אתפנה. אחרי יומיים... רגע, עשית יום... סקנה לשרת האישית? לא, ישבתי מה? מאוד בשקט, לא הפגעתי לו. יש שני שערים כניסה למשרד המשפטים. באיזה כתוב? בבודקה, בצלח הדין. 29, בירושלים. כן. אני יותר סיימתי. כן, כן, נו. ולנתי ביום הראשון, וביקשו ממני ללכת, אמרו לי, תרשמי תלונה לנציב תלונות השופטים, שאמרה לי את זה עורך הדין יעל ממשרד המשפטים, יעל קוטיק. כן.
עורך דין יעל קוטי. לא, אוקיי. יש אחת כזאת, כן, נו. ממשרד המשפטים היא אמרה לי לרשום איתה. פשוט יצאה מהבניין, דיברה איתי. היא יצאה מהבניין, היא דיברה איתי. היא אמרה לי, תשמעי, אנחנו רוצים לעזור לך, אבל אנחנו קודם כל תלכי, ואני הסכמתי, הלכתי. יום שבת גיליתי קליע מתחת לקרבן, למדרגות. מה גילית? קליע. קליע? קליע. אוקיי. עכשיו הקליע הוא בן 30 שנה, אני משערת לעצמי שהוא נשלף מהשטח, מאזור הקרבן שלי, אבל הוא לא היה קיים מתחת לקרבן. איזה קרבן? איפה היה קרבן? הקרבן שבו אני חיה. אני חיה היום בקרבן ביישוב קדר. לא, אבל את אומרת שהיית במשרד המשפטים. מה קרה? הלכת לישון? הלכתי לישון, אחרי לינה של לילה, פנתה אליי עורכת דין יעל קוטיק ואמרה לי, אם ביקשה ממני שאני אלך והם יטפלו בעניין, אני חזרתי לקרבן שלי וגיליתי בסוף השבוע של אותו שבוע את הקליע. את ישנת שם בלילה? ישנתי שם בלילה. איפה? במשרד המשפטים? זה ליד הבושקי, איפה המעבר של ה... כמה לילות ישנת שם? סך הכל 4 לילות. איך היה לך אוכל? הגעתי אלייך הביתה. הם דאגו לי שם, אין לי מה להגיד. הם הוציאו לך אוכל? כן, בהחלט. הם גם לא רצו להתקלף. להתקלף לא התקלפתי כמובן. ומה עשית 4 ימים? 4 ימים ישבתי שם ואמרתי, אני אחכה עד שהשרה תמצא את הזמן. והיא בכלל לא הגיעה לשם 4 ימים? אין לי מושג, מאחר ויש שני פתחים למשרד המשפטים, יכול להיות שהרכב שלה נכנס בכניסה ולא ראיתי. אוקיי, אז עברו 4 ימים, ואז מה קרה? בפעם השנייה, אחרי הקליע, אני חזרתי לשם. והפעם יעל קוטיק אמרה לי לרשום על נציב תלונות לשופטים ורשמתי תלונה על אירוע, שלושה אירועים שקרו לי באותו יום ב-6/6/2016. נגד מי? נגד השופט שלמה אלבז, שהוא הסיר את הצו עיכוב יציאה מן הארץ עם הילד שלי. לא, לא הרב, לא, זה שופט. איזה שופט? שופט בבית משפט לעניינים. זה באתי רמזה תורנית, היא לא יכולה לתת לך את התיק הרפואי, רק תתארו את זה את מחלקה ביום ראשון. מי זאת? איך קוראים לה? דוקטור אליזבט. אליזבט מה? יובד. איך? מנהלת המחלקה? דוקטור אליזבט יובד. יובל? יובד. יובל. יובל? יובל. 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 רגע, מה זאת אומרת שתוך 3 ימים צריך לצאת לבעד הפסיכיאטרי? כמה ימים היא נמצאת פה? מה זאת אומרת? היא לא יכולה להיות פה כמה זמן שמתחשק לרופאה. יש נהלים. צריך לעשות לבעד הפסיכיאטרית, אנחנו יכולים להרער. לא מכניסים. אבל היא כתבה בכתב בבוקר. מי? אני כתבתי בכתב הבוקר שאני מערערת את מצלמת? לא, את עצמה היא מצלמת. לא, רק כן. אני כתבתי בכתב הבוקר שאני מערערת על האשפוז הכפוי ומתן תרופות בכפייה. הצגתי את השתלשלות העניינים מ-28/7 שאמבולנס בא לקרבן שלי, עשה אותי לבדוק לי פה בכפייה. ומאחר ולא... סליחה רגע, לפי תקנות, כשאת מערערת, הם צריכים להביא לך סנגור ציבורי. היא לא רצתה, המנהלת... כי את יכולה לכתוב... היא לא רצתה שאני אערער, היא סרבה שאני אערער. רגע, בעצם את ביקשת לצאת, נכון? אני ביקשתי לצאת, באותו יום הגיעו שני, אני הגעתי לשני פסיכיאטרים. הראשון במיון זה דוקטור רונן, שהוא פסיכיאטר. הוא אמר לי, אם את צריכה לנוח פה כמה ימים, ככה או ככה. איפה ההחלטה? יש פיוטה. אבל לא יכול להביא לך שום כלום בלי לנהל את המחלקה. או שתדבר עם הרופא התורנית. תדבר עם הרופא התורנית, צביקה. יש את הניקוי כל הזמן. תדבר עם הרופא התורנית. איפה היא הרופא התורנית? היא עכשיו עסוקה בכלל. אני אדבר איתה, שאתם רוצים לדבר איתה. לא צריך להוסיף. לא יכול לתת לכם כלום. אני לא יכול. ככה אמרו לי. זה לא שאסור, בינינו זה לא שאסור, אתם לא רוצים שאני אקח את זה ואני אעשה לך במשפט עם זה. לא, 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 זה לא שייך. ברור שזה שייך. היא יכולה לערער. ברגע שהיא מערערת,
התקבל, לא סניגוריה ציבורית, התקבל את הסיוע המשפטי. היא לא רוצה סיוע. אני לא רוצה סיוע. מה אני באתי לפה? שימכרו אותה? בדרך, הם מכרו אותי כבר אולי? הם מכרו מתוך הסיוע המשפטי, הם גבולים. אני מכבד מה שאני דיברת עכשיו, אני אומר לך תורנית. היא אמרה לי בפירוש, שאתה צריך לדבר, לתת מחלקה על התיק שלה. לא, זה לא עובד ככה. אז אני אגיד לך שדבר איתך. כן, שתצא, צביקה, תכתוב עליי, בכוח יסוד.